להגיע לעיקרם של דברים, אני רוצה להביא רעיון יפהפה של רבי יעקב קמינצקי, ובעזרת השם נוכל לסגור. אנחנו מתחילים, קראנו את חטא העגל השבת, נקרא את חטא העגל, ואחרי זה מגיע הציווי של המשכן. שואל רבי יעקב קמינצקי שאלה כל כך יפה, תגיד, עם ישראל עבד בטורבו, מתי התחילו לעבוד על המשכן? בתתווה בחודש תשרי התחילו לעבוד על המשכן, י' א' בחודש תשרי, אסף אותם משה רבינו, ציווה אותם לעשות משכן, הם הביאו להם נדבה בבוקר בבוקר, י' ב' י' ג', י' ד' הוא העביר קור במחנה לא להביא יותר תרומות, ביום תתווה התחילו לעבוד, כמה זמן עשו את המשכן? 70 יום, ביום חפי בחודש כסלו היה מוכן, איך אפשר לעשות משכן כזה ב-70 יום? אין להם כלי עבודה, לא יש להם לא מכשירי חיתוך, לא התחה, לא מכשירי לייזר, שום דבר, איך עושים את זה? עזרת שמיים, הקדוש ברוך הוא עזר להם לעשות את זה, נפלא ביותר, גמרו לעשות, רוצים להקים, לא, תשים בארגזים, כמה זמן בארגזים? עד ראש חודש ניסן, שואל רבי יעקב קמינצקי, שאלה טובה, אל תעזור להם וזה ילך לאט לאט וזה ייגמר, שנה הבא בחודש ניסן, עובדים טורבו, קבלים עזר שמיים, עושים הכל מהר מהר מהר, הכל מוכן, אמרה לא, עכשיו תשים בארגזים, וכל יום שואלים את משה רבנו, משה, תגיד, מתי מקימים את זה? מתי? עבדנו כמו חמורים, יום ולילה, לא ישבותו, עבדתי, יצאתי שמה, שבוע שלם, לא ישנתי, רק מה, מה קורה? אבאלה, בארגזים, בעזרת השם, עוד 3 חודשים, זה, עד למה, משימה, מי אמר לך לעבוד כמו חמור? תעבוד לאט לאט, מישהו אמר לך לעבוד כמו חמור? יפה, הכל מוכן בארגזים, שואל רבי יעקב קמינסקי, למה זה? אומר רבי יעקב קמינסקי, תשובה פשוטה מאוד, אתה יודע למה זה? בגלל שהמשכן בא לחפר על חטא העגל. ומה היה בחטא העגל? עבדו מהר. למה? שרו מהר מן הדרך. תעשו בעלה, משה רבינו איננו. אבאלה, תעבוד מהר, ואחרי זה תירגע. תירגע. הסבלנות זאת היא הכפרה שלך. זה הכפרה. אל תמהר. סבלנות. מגיעים פלישתים, בוא. אבאלה, תירגע. הנביא אמר שבוע הוא מגיע, הוא שבוע מגיע. הכל בסדר גמור. בוא תלמד סבלנות מדוד המלך. קדוש ברוך הוא אמר, תסתכל למעלה. תסתכל למעלה ואל תפחד, זה היסוד הנפלא. למה הבאנו את זה? א' כל כי זה מעניין. וב' כי כאן נמצא הקורונה. מה קשור הקורונה לכל הפרויקט הזה? אני רוצה ברשותכם להעמיד, משום מה, הקורונה הזה העמיד הפחד ומורה על כל האנשים. על כל האנשים, באמת, משהו היום ונורא. אנשים באתי מקודם לדרוש באיזשהו מקום, סופרים לי. מיני, כמה נכנסים? הלו, יש כבר 100. לא נכנסים, אמרת לו, מה אתה חושב? הקורונה יודע לספור לבד. הוא לא צריך אותה. הוא לא נכנס, אם אין 100 הוא לא נכנס. אין לך מה לדאוג. אין לך מה תיאוריה, הכל בסדר גמור. אנשים מפוחדים, משהו לא, עושים לך שלום ככה, כמו בנוברדוק פעם. כזה שלום. בן פורת יוסף, משהו מיוחד. טוב, נפלא ביותר. אנחנו רוצים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הרי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הקדוש ברוך הוא לא הביא סתם מחלה כזאת. זאת מחלה שמטלטלת את כל העולם. עם ישראל זה מה שנקרא, זה הפיניש. זה הסיומת. העולם כולו כמרקחה. אין עולם. העולם מושבת. אין טיסות, אין מכוניות, אין שום דבר. מפטרים אנשים, מאמין והשמאל. שמעתי יצא הוראה עכשיו, אין בתי ספר. ממחר, מיום ראשון, אין בתי ספר יותר. כולם בבית. ברוך השם, אני לא יודע אם ימותו מהקורונה או משיגאון. אני לא יודע מה ימותו קודם. לא יודע ממה ימותו קודם. טוב, זה ההוראה. שאלו רופאים, פסיכיאטרים, החליטו, יעשו כל אחד מה שהוא רוצה ומה שערו. רבותיי, החופץ חיים זכותו תגן עלינו. בא אליו יהודי מסין ואמר לו, אל תשאל מה קרה, פרץ סכר בסין, אל תשאל מה קרה. אמר לו, מה אתה אומר, מה קרה? סין. קיצור, ומה קרה? תשטף על זה ואל תשאל, נשטפו ומתו אלפים. מה זה נוגע אלינו? מה הסיפור שלנו? זה מה הסיפור שלנו? אומר הנובי, כך אמר לו החופץ חיים, אם אתה רואה מישהו עומד בשוק המרכזי בוורשה, מדבר יידיש. למי הוא מדבר? עומד יהודי בוורשה, מדבר יידיש. למי הוא מדבר? לפולנים? מדבר למי? ליהודים, היהודים מביאים יידיש. אמר לו החופץ חיים, אם הקדוש ברוך הוא הביא דבר כזה בסין, הסינים לא מבינים. הסינים מבינים, קורונה, ברונה, מה אכפת להם? שום דבר, מה אכפת? אכפת כי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אנחנו מבינים את השפה. אך תראי אותי, תקחי מוסר, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אנחנו צריכים להבין מה זה. רבותיי, כתוב בחז"ל בתוספתא, בתוספתא בסכת תענית, סוף פרק ב', אומרת התוספתא. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא מבול, יש מבול כזה ומבול כזה, והוא לא יביא מבול, אבל את המבול הוא לא מביא, ואנשים הולכים למבול, והמבול עליהם, ויש אחיד שכן מביא מבול, רשימה שמה של מבול. מסיים התוספתא. אומר רבי יויסי, מבול של מים אינו מביא,
אבל מבול של דבר, לאויב דה כוכובים, למות המשיח מביא. הקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול של דבר לימות המשיח. כך הוא אומר. הוא מביא פסוק בספר זכריה, ויקח את מקלי את נועם. אומר הנובי, אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא לימות המשיח מביא דבר על העולם. זה מה שכתוב. הוא לא מביא דבר על ישראל. ישראל יהיו חולים ולא ימותו. לא ימותו. למה? כי הדבר הזה מיועד לאומות העולם. זה הדבר לאומות העולם. המטרה של זה כדי להכין אותנו לביאת משיח. הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, אני עומד להגיע. קורונה זה בגימטריה, משיח בא, זה הגימטריה שלו. הולכים להביא לנו את אמות המשיח. השבת פרשת פורו, פרשת פרה, למה קוראים אותה? להכין אותנו, לטהר אותנו באפר פורו, לקראת בואו של משיח צדקנו. עכשיו זה קורה. רבותיי, בשביל מה זה קורה? פוגעים בכתר של הקדוש ברוך הוא. אומות העולם לא יודעים מי זה הקדוש ברוך הוא. תגיד לסינים, יש קדוש ברוך הוא, לא יודע. הוא יודע צ'אקו מקופינג וצ'יקו מקופינג, זה מה שהוא יודע. זה הוא יודע, לא יודע שום דבר. טריליארד סינים, לא יודע כמה הם. כחול אשר אספת הים. לא יודעים כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. המלכות האחרונה נקראת מלכות אדום. היא תחזיר את הכתר למלך המשיח, כך כתוב. ולמה כתוב בחזל? את הגמל זה בבל, את השפן זה מדי, את הארנבת זה יוון, ואת החזיר זה אדום. שואל המדרש, ולמה לחזיר יש פסוק בפני עצמו? שואל המדרש, למה החזיר מופיע בפסוק בפני עצמו? מה התשובה? אומרים חזל, כי עתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. הנה עכשיו מלכות אדום, הולכים להחזיר את הכתר למלך המשיח. רבותיי, מה תפקידנו? הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, רבותיי, הקורונה נועדה לחשבון נפש, היא לא נועדה לשום דבר אחר. אני לא אגיד לכם זה או זה, אחד יגיד לך לשון הרע, לכן צריך לשים מסכות על הפה. אחד יגיד לך בגלל זה, כל אחד יגיד לך משהו אחר. כל אחד יודע מה צריך לתקן, דבר אחד אנחנו יודעים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדע שיש קדוש ברוך הוא. ועם כל הכוחות מגיעים לירח ומגיעים לאונולולו ויש אמצעי ראייה וצפייה ועשייה. אומר הקדוש ברוך הוא, הקליינה ג'וק, כזה ג'וק קטן, אני מביא אותו לעולם בהפצ'י אחד, אוטובוס שלם, נדבק. מטוס אחד, נוסעים 300 איש אחד, קורונה, כולם נושמים בטיסה. כל ה-300 איש נוסעים 12 שעות עד לאונולולו, חוזרים בחזרה, כולם עם החיידה כזה. נפלא ביותר. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? רבותיי, אני נמצא פה. אני פה! תסתכלו בעננים, תסתכלו בענפים. אני אתן לכם את האות, אני מגיע. תדעו שאני קיים. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, מכין את הלבבות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו. שנדע שהוא מלך. מה זה קרונה? מה זה קרון? מה זה המחלה הזו? קרון בספרדית זה כתר. גם הצורה שלו נראה כמו כתר. מי שראה את התמונה של המעבדות שלו. רוצים להחזיר בחזרה את הכתר לימות המשיח. משיח הולך לבוא. אין ספק בזה שהוא יבוא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? יותר אמונה. שנתפלל יותר טוב. שנבקש יותר טוב. רבותיי, אני רוצה להביא דבר אחד. רבי משה בן מקיר, בסדר היום, כותב רבי משה בן מקיר, אדם שאומר ברכת אשר יצר בכוונה, אומר רבי משה בן מקיר, מובטח לו שלא יחלה. מובטח לו. הבטחה של רבי משה בן מקיר, סדר היום. בוא נעשה חשבון נפש, איך אנחנו אומרים אשר יצר. איך הברכה הזאת שמדברת על האיברים שהקדוש ברוך הוא ברא באדם. אנחנו אומרים אותה בכוונה, אומרים אותה עם כל ההודעה לקדוש ברוך הוא. הכל יצא בשלום. אנחנו מבינים מה זה. אומרים את הברכה הזאת חצי תפילת הדרך. נותנים ידיים יד השירותים, מגיעים לסלון, אתה גומר ואתה אומר, לעשות! ואשתך שואלת מה לעשות? היא לא יודעת על מה אתה מדבר איתה. תעמוד על מקום אחד, תגיד אשר יצר כמו שצריך. אשר יצר זה לא תפילת הדרך. יהודי גדול, שאימו נפטרה לפני חודש, הוציא עכשיו אשר יצר עם ביורים, ביורים נפלאים על אשר יצר, שאני חושב שאין שם שום אזכור של שם השם, שאפשר בקלות לקחת אותו בכיס, אין בזה שום בעיה לקחת אותו בכיס, אני חושב ככה, הוציא את זה לנשמת אמא שלו, עליה שלום, שנפטרה לפני חודש, מרתי לי בת אסתר, מי שרוצה, הבאתי פה חבילה מאותו אשר יצר, שיצר רק עכשיו, כל אחד יתחזק באמירת אשר יצר, ובוודאי שבאמירת אשר יצר,
שנאמר אותו, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהמגפה הזאת תיעצר מעלינו, נשוב בתשובה שלמה לבורא יתברך, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.